הציוץ המי של מרב מיכאלי. ברכות לכל העיתונאים החשובים ממש שזכו היום בפרס סוקולוב, נדב אייל, רונן ברגמן, איתי אנגל ויואל מרקוס. תמונה של בחורים מצוינים, רק חבל שכולם בחורים. יעקב ריבלין סתם אומר סתם שאני יודע אם בכל שנות קיומו ניתן פעם פרס סוקולוב לעיתונאי חובש כיפה, ואני לא שואל על כיפה שחורה, זה ברור לחלוטין שלא. צריך לומר שאורי אליצור נדמה לי זכה בפרס סוקולוב, וגם אבשלום קור וניסי משאל. ניסים משאל זה הכי טוב. לא, אבל ניסים משאל זה הכי טוב, כי הוא גם מזרחי וגם חובש כיפה. וגם שאף משאיר את השני, לחושה. זה מה שהיה זה. וגם לא ימני, אז בכלל זה יצא מעולה. אבל כאילו, זה בכלל... 8 נשים מתוך 90 זוכים של הפרס הזה. מה זה אומר לך? 15 מתוך 109 כל התחלות. 8 נשים מתוך 90, 40 שנה פרס. יכול להיות שהן מספיק עיתונאיות טובות. כל כך הרבה עיתונאיות, קמפיין מיטו, שגם אגב, הוא לוקה באותה בעיה, הוא גם מפלה בין אנשים מהימין שמטרידים ואנשים מהשמאל שמטרידים. כבר ראינו את זה. אבל זה הרק וריטמן. הערה צד, אוקיי? איך זה יכול להיות? 8 נשים, כל העולם מדבר על המהפכה הנשית. הברנז'ה הלבנה סוגרת עניינים בינה לבין עצמה. האמת, גם עיתונאים ימנים, עד שקלמן ליבסקין או אתה לא זוכרים בפרס, אין לה מה לדבר, לא באמת, מה זה? אני כן הולך על החיוב, הגיע הזמן שעמית סגל יזכה, הגיע הזמן שקלמן ליבסקין יזכה, אבל זה לא יקרה, כי אנחנו יודעים אם הוא יעשה ניתוח מין לשינוי ויהיה אישה, אפשר יהיה להחל. סימון, רק אני ואתה לא מועמדים לשום פרס, חוץ מפרס הקפה. אני רוצה להגיד לך בתור חבר שלך שאוהב אותך. אם אתה תהיה מועמד לפרס סוקולוב, אני די אתבייש, ואני מאוד אתאכזב, ואני אגיד לעצמי מה עשית רע, אוקיי? אני מסכים. אני מאחל לך שלא תהיה מועמד לפרס סוקולוב. זה פרס של כת סגורה, שמאלנית, אשכנזית, שלא מעניין אותה מדינת ישראל בשום דבר, ואני מאחל לך, ולקלמן ולעמית סגל, לא לזכות בפרס הלא ראוי הזה. פשוט. אגב, נשים, אוקיי, אולי כדאי להתחיל מזה שיהיו יותר נשים בתפקידים בכירים בעיתונות הישראלית. למעט חנה זמר, והיום נעמה סיקולר בגלובס, לא הייתה אף אישה עורכת ראשית, שלא לדבר על מולי. סליחה, סליחה, מי עמד על הבמה שם אתמול? עורכים? מי עמד על הבמה אתמול? עיתונאים. אז למה לא נותנים פרס עיתונאיות? עזוב אותי אורחות אפילו. אני אומר לך שמונעים מהם בכלל להתקדם לדרגות. כמה אורחות, חוץ מלתת אותם את או לאישה. אותי לך אישה, היה מאמן. הראל דיר בלק אם אתה הולך לפרס הזה. אני לא, מי ייתן לי פרס? דיר בלק. לא יודע, פתאום אתם מקבלים משהו. אני שמעתי, רגע. הראל סגל חסק או לא? שנייה, אני שומע אגודת העיתונאים, כן? נותנים לי 100,000 קינים. זה בסדר. אתה זוכר את האמירה של גראוצ'ו מרקס? כן, אני... כל מועדון שמוכן לקבלתי, אני לא רוצה חבר שלו. יאללה, שגברים אשכנזים ימשיכו לתת לך... אני רוצה לזכות בסיזר. פאפה!